שני המושגים שאני רוצה לדבר עליהם פה, חלקיק וגל, קצת דיברתי קודם, מה זה חלקיק? כן? חלקיק זה פיזיקה, אבל בסופו של דבר, וזה אחד הדברים שאני מאוד מאמין בהם, אין בפיזיקה שום מושג שהוא לא תלוי, הוא לא בא מתוך חוויה פנימית. אם אין לך תבנית בראש, אז אתה לא תוכל למצוא את המושג הזה לא במדע ולא בפיזיקה ולא בשום מקום אחר, כי הוא לא מתחבר אליך. כן? מה שאין לי במוח, אם אין לי במוח אפשרות ליצור דימוי של פיל, לא משנה כמה פילים יעברו לי מול העיניים, אני לא אראה פיל. נכון? זאת אומרת, אם אני רואה פיל, סימן שיש לי גם פיל בראש. אז מה זה חלקיק? כמו שאמרתי, חלקיק זה מה שמבטא את התחושה של נפרדות. אפשר לקחת חלקיק, כן? ביוונים קראו לזה אטום, אטומוס, בלתי מתחלק, או כמו שקוראים לזה בלטינית, אינדיבידואל, זאת אומרת, הבלתי מתחלק, היחידה הבסיסית, כמו שבנינו חברה מאינדיבידואלים, וכמו שהמושג של עושר וסיפוק, שדלי דיברה עליו קודם, תלוי כל הזמן רק באני, נכון? כל הזמן סביב האינדיבידואליות שלי, ככה גם המדע שהלך יחד עם המודרניות, הציג עולם של מושג כזה של חלקיק, משהו שקיים בפני עצמו, סגור בתוך הגבולות שלו. אני יכול לקחת את האטום לבד שהוא יהיה בעולם, הוא עדיין קיים בפני עצמו. נכון? זה הרעיון. אז רק בשביל המחשה קטנה מה זה חלקיק, ממקום קצת אחר, אז הוספתי איזה כתוביות בעברית, אבל מה זה התודעה של החלקיק? A winter's day in a deep and dark December, I am alone. No, to the streets below, on a freshly fallen silent shroud of snow, I am a rock, I am an no one and no one touches me. I am a rock, I am an island, and a rock feels no pain, and an island never cries. כן, זה בעצם החוויה שכולם מכירים, החוויה הזאת של להיות לבד, להיות סגור בתוך השריון שלי, בתוך הגבולות שלי, זאת החוויה של החלקיק. ומה החוויה הנגדית? מה זה החוויה של הגל? תחשבו על הגל הזה, שבו כל גבעה, כל תנודה, היא חלק מתנודה שמלאת את כל המרחב, את כל הבריכה, את כל האוויר, את כל המרחב שבין הכוכבים, כשזה גלי האור. אז כשאנחנו מדברים על הגל, הגל הוא סוג של תנועה שלא קיימת בפני עצמה, זה תנודה של משהו אחר. זה ההנחה הזאת שגם הולכת אחורה ליוונים הקדמונים, כמו אטומים, ההנחה הזאת שיש איזה מהות שהיא של כל העולם, הסטואיקנים קראו לזה פנאומה, הרוח, והכל זה תנודות שלה, ואני תנודה שלה, ואתה תנודה שלה, זאת אומרת, אנחנו לא נפרדים. אנחנו חלק ממשהו, וכמו שאני יכול לפעמים להרגיש, כמו בשיר הזה, שאני אטום, שאני חלקיק, שאני אי, שאני סלע, נכון? ואז יש בזה משהו טרגי, שתי השורות האחרונות כמובן, כן? זה נועצות לכם את המסמר בלב, נכון? אז יחד עם זה, וכמובן כל החברה המודרנית, שכל הזמן מתגמלת את האינדיבידואלית, את האני, נכון? את הבועה הזאת שלי, אבל יש גם רגעים שבהם אני פתאום מרגיש מחוץ לגבולות של עצמי, זה חוויה מיסטית, זה כל דבר שלוקח אותי מעבר לי, זה התמסרות, זה להיות חלק ממשהו, זה משפחה, זה קהילה, זה שבט, זה אהבה. נכון? התחושה הזאת שאני לא לבד, שאני חלק ממשהו שהוא גדול ממני ונותן לי משמעות.
ורק כדי להבין את זה, אז יש לי גם, כמו שאלי הסבר מה זה חלקיק, יש לי גם הסבר יפה מה זה גל, מסרט של דסטין הופמן, הקביז, אבל רק הדבר הזה, הוא לא מדבר על קוונטים, הוא לא מדבר על פיזיקה, אבל זה גל, זה הגל. Part of my investigation? Yes. Say this blanket represents all the matter and energy in the universe, okay? You, me, everything. Nothing has been left out, all right? All the particles, everything. What's outside this blanket? More blankets, that's the point. Blankets, everything. Exactly. This is everything, okay? Let's just say that this is me, right? And I'm, what, 60-odd years old, and I'm wearing a gray suit, blah, blah, blah. And let's say over here, this is you, and you're, I don't know, you're 21, you've got dark hair, etc. And over here, this is, Vivian, my wife and colleague, and then over here, this is the Eiffel Tower, right? It's Paris, and this is a war, and this is a museum, and this is a disease, and this is an orgasm, and this is a hammer. Everything is the same, even if it's different. Exactly, but our everyday mind forgets this. We think everything is separate, limited. I'm over here, you're over there, which is true, but it's not the whole truth, because we're all connected, because we are connected. הסרט נקרא I Love Hackabies. כמו שיש לנו את שתי התחושות האלה, הן מופיעות גם בפיזיקה, ואז הן מקבלות משוואות, ואז מדברים על, כן, אם זה גל או חלקיק, אם אלקטרונים זה גלים או חלקיקים. הרבה פיזיקה עושים, בסוף זה משחק עם הדימויים שלנו. ומה שקורה בתורת הקוונטים זה משהו מאוד מבלבל. בתורת הקוונטים, וזה היה השוק הראשון בשנות ה-20, פתאום הסתבר שאלקטרון או אור הם גם גלים וגם חלקיקים, שזה כבר מבלבל, אבל מה שעוד יותר היה שוק, שזה תלוי בתצפית שלנו עליהם. אתה עושה ניסוי מסוים, אתה מקבל תוצאות של חלקיק. אתה עושה ניסוי אחר, אתה מקבל תוצאות של גל. והדבר הזה, ההשפעה של הראייה שלנו, של התצפית שלנו על הגדרת המציאות, היא דבר שאף אחד עוד לא הצליח להוציא החוצה מתורת הקוונטים.